הרגשה שלי, בזמן שנכנסתי לעולם התחרויות, הייתי כל כך בטוח בעצמי. אמרתי, זה היום שלי. הרגשתי שאני מסוגל לאכול את הברזל. כשנכנסתי, היו 12 מתחרים. כולם ממש פחדו ממני. התחממתי 90 קילו, זה היה תענוג, עברתי ל-80, היה פנטסטי. הרגשתי מצוין, ניסיתי עם 110 קילו, הרגשתי כאבים מוות. לא יכולתי פשוט להחזיק מעמד. הפלתי את המשקולת. כמובן שהתפרצתי בכי, וזה מאוד כאב לי, והתרגזתי מאוד מאוד. בשבילי זה באותו רגע ממש עולמי נחרב, היה לי אסון, זה היה בשבילי, זה דבר, אף פעם לא הרגשתי כל כך היום כמו אותו רגע ממש. אחרי זה לא יכולתי לא לפתוח ולא לסגור את הרגל. אני מאוד מאוד מאוכזב מעצמי, אכזבה הכי גדולה שהייתה לי פעם בחיים. חשבתי פה שאני אגיע לשיא שלי, ואז הייתי באמת, אחרי 11 שנה של מאמצים, פורש ככה בשקט ובכבוד. אצטרך כך וכך לפרוש מהענף הזה, כי אני חושב שאחרי ניתוח לא אוכל יותר להמשיך. חוץ מזה אני רוצה להקדיש קצת את הזמן שלי לבית, למשפחה, להפסיק אחרי 11 שנה של מאמצים וניסיונות להשיג הישגים. אני מקווה שנגיע לארץ, אני אנתח את זה ואני ארגיש טוב. בינתיים אני מבקש, אם במקרה זה מאזינים המשפחה, שלא ידאגו, אני מרגיש מצוין, טוב לי, פרט לרגל שקצת כואב לי. יש פה המון חבר'ה ישראלים, אני פוגשת המון ספורטאים שפגשתי אותם בנסיעות באירופה, נחמד מאוד להיפגש איתם. כל דבר פה, כל רגע, ממש חוויה. הבלת הזמן טוב על משגיחה לאכול טוב ולנוח טוב. כלומר, לשמור על עצמך ולהכין את עצמך לקראת המאורע אולי הגדול בחייך. הגדול בחיי. מה תשיג למחרת האולימפיאדה? מהו הרצון שלך לעשות יותר מכל? לחזור הביתה. אני עוד בקשר לעתיד לא אומרת שום דבר, כי אני לא יודעת שום דבר. עתיד עושה את שלו, כמו שאומרים. אסתר, אנחנו נמצאים עכשיו לפני ריצת חצי הגמר. מה המחשבות שלך? האם יש לך שאיפות נוספות? השאיפה זה כמובן לעלות לגמר. עדיין אני לא יודעת עם מי אני רצה. זה אולי טוב, אולי אני אוכל לישון יותר בשקט. או שלא. עם הגרלה טובה אני יכולה עוד לעוף לגמר. וזה יהיה הישג רציני. מה נותר לכם לעשות בימים הקרובים? דבר ראשון, אני חייב להזכיר להשכם וערב על שמירה קפדנית של כל אותם הכללים, של מנוחה, של אוכל, שמירה לא להתקרר משינויי מזג אוויר, ממש לשמור על עצמה. אני הייתי אומר אפילו כמו שאבא צריך ללמד את הילדה שלו. פשוט צריך להיזהר על כל דבר ולשמור דבר ראשון על מצב של בריאות תקין. בסך הכל, האם היית אומר שכל מה שתכננת, כל מה שהכנת, הצדיק את עצמו? אני תמיד אופטימי. בשלב הזה אני לא רוצה להיכנס לפרטים. אני חושב שזה גם עבורי היום המאושר ביותר בחיי הספורטיביים. סיכומים יותר מפורטים כדאי לעשות לאחר שהמערכה תסתיים.